היום אני מדבר על משטרי שערי חליפין. בישראל אני סוקר את משטרי שערי חליפין, שזה למעשה הצעד של הפעילות המוניטרית של הבנק המרכזי. כלומר, הבנק המרכזי, אחד מהתפקידים שלו זה לפקח על שער החליפין, לקבוע את המדיניות של שער החליפין, וזה תחום שהוא משפיע מאוד גם על הייצוא, גם על היבוא, גם על הצמיחה הכלכלית, גם על כמות הכסף במשק, ולכן צריך להבין גם את ההתפתחות שלו ומה הגורמים הפנימיים שמשפיעים, שהשפיעו בעבר עד היום על שער החליפין. אז אני אעשה מין סקירה היסטורית של סוגי משטרי שערי חליפין, וכאן אני קצת גם ארחיב בנושאים הכלכליים, בדיון הכלכלי על המשמעות של משטר של שער חליפין כזה או אחר, והיום גם אני קצת אצא החוצה. בעולם הזה אנחנו מדברים על כלכלת ישראל, אבל כשמדברים על השפעה של שער חליפין, על השפעה גלובלית של שער חליפין, אז אני רוצה קצת להזכיר לכם או ללמד אתכם משהו שקשור לאיך קבעו בעבר את משטרי שערי חליפין בין המדינות, מה שנקרא הסכמי ברטון וודס, שזה היה הבסיס לדולר, לחוזק של הדולר מול מטבעות אחרים, שזה היה כנגד הזהב. אז אני אעשה מין סקירה שגם קשורה לעניין, כי זה השפעה גלובלית על שערי חליפין, שנבין מה היה בעבר ומה היום ואיך זה עשוי להשפיע על שערי החליפין, גם לא רק שלנו, בכלל של היחסים בין מדינות אחרות בעולם. אתם שמעתם את הביטוי הזה של ברטון וודס? יצא לכם לשמוע על הסכמי ברטון וודס? לא. אוקיי, אז אנחנו נדבר על זה גם בהקשר של השפעה גלובלית על משטרי שערי חליפין. אז בואו נסתכל, אני אדבר קצת על רקע היסטורי, איך היה, מה היה בעבר, איך השער חליפין נקבע, ואחר כך נעשה גם דיונים על מה זה משפיע. אוקיי? אז בואו נסתכל, החלק הראשון שלנו. אז יש לנו ככה, עם הקמת המדינה, ישראל ירשה את המבנה המוניטרי של המנדט הבריטי, והלירה הישראלית הייתה צמודה למטבע האנגלי, כלומר ללירה סטרלינג. אז לירה אחת הייתה שווה 1 סטרלינג, אוקיי, לירה סטרלינג, היינו קשורים לבריטניה. יתרות המטבע בתחילת התקופה היו 15 מיליון דולר. דרך אגב, כמה הם היום? סדר גודל? אתם יודעים מה יתרות המטבע היום של מדינת ישראל? ניחוש? בטח כמה מיליארדים. כמה מיליונים? לא, אני אומר יותר ממיליונים, בטח מיליארדים. כמה? אני מספר. ממש- 10 מיליארד. 10 מיליארד דולר? מהמר. בישראל יש היום כמעט 220 מיליארד דולר יתרות מטח. זה כמות המטח שבנק ישראל מחזיק, שזה כשלעצמו סכום עצום מאוד, שהוא משפיע מאוד על המדיניות המוניטרית, משפיע מאוד על שער חליפין. אז נדבר על זה, מספרים מאוד גדולים, אוקיי? אז תראו, כשהתחלנו את הקמת המדינה, יתרות המטבע היו 15 מיליון דולר. הגירעון במאזן התשלומים 300 מיליון דולר, כלומר, מה זה גירעון במאזן תשלומים? זה כשאנחנו מסתכלים על היבוא פחות הייצוא, יבוא פלוס מה? פלוס מענקים שמקבלים מחול, אבל בתקופת הקמת המדינה כמעט לא היו מענקים שניתנו לנו מממשלות כמו ארצות הברית שהיום נותנת לנו, וגרמניה שהתחילה לתת ב-1952, אבל עד אז מי שנתן אולי זה היו תורמים יהודים שעזרו קצת למאזן התשלומים, אבל זה גירעון מאוד גדול, ושיעור אינפלציה שנתי היה 10%, אוקיי? אז עם קום המדינה היה לנו מטבע של 1 ל-1, היה לנו אינפלציה של 10% ויתרות מטח של 15 מיליון דולר. מה זה אומר? האירועים המשמעותיים שהיו מבחינת שער חליפין, ב-1949 היה פיחות של הלירה סטרלינג 30.5%, אוקיי?
ב-1952 נחקק חוק בנק ישראל, ואני חושב ב-1954 התחיל בנק ישראל לפעול, כלומר התחילה חקיקה, וב-1952 היה הסכם השילומים עם גרמניה, מה שזה אומר שקיבלנו מרקים גרמנים, שזה מטבע חוץ, שזה עזר לנו במיוחד לבנות גם את כל את ההתפתחות של התשתיות שהיו בשנות ה-60. השפעות מרכזיות על המשק, מחסור חמור במטבע חוץ, אוקיי? כשאנחנו קונים יותר מאשר אנחנו מוכרים, כלומר ייבוא יותר מייצוא, ואין לך מטבע חוץ, אתה לא יכול להמשיך להתמיד ברכישות האלה, אז זה מוביל למשטר של קיצוב ופיקוח, מה שדיברנו, מתפתח שוק שחור משמעותי, שימו לב, פער של עד 80% מהשער הרשמי, כלומר מי שרוצה לקנות מטח בשוק השחור הוא משלם כמעט פי 2, יש הגבלות חמורות על יבוא של מוצרים, אי אפשר לייבא כל מוצר שרוצים, כלומר ממשלה מטילה פיקוח מאוד מאוד משמעותי על כל שוק מטבע החוץ בגלל מחסור בדולרים. זה בדרך כלל קורה במדינות שלמשל כשמסתכלים על מדינות שיש אינפלציה גבוהה וכולם רוצים להבריח את הכסף שלהם למטבע החוץ, כמו למשל ארגנטינה, שנה שעברה, לפני שנים, ונצואלה, כל המדינות שסובלות מאינפלציה, אז הנטייה זה להבריח את הכסף במטבע החוץ, ואז יש מגבלות מאוד חמורות על כל השימוש בנושא של מטבע החוץ. ומה זה עושה? קשיים במימון תהליך קליטת העלייה שהיינו עדים לגלים האלה מאז קום המדינה. אוקיי? אחר כך שימו לב, מ-1954 עד 1975 אנחנו עוברים להצמדה לדולר, מלירה סטרלינג, אנחנו זונחים את הלירה סטרלינג ועוברים לדולר. עכשיו זה לא רק אצלנו, זה היה תהליך שהתרחש גם בעולם בעקבות שינויים בארצות הברית שקרו בכל הנושא של עיצוב המטבע הדולרי. נדבר על זה עוד מעט בהמשך, אוקיי? אז יש לנו מעבר להצמדה לדולר, ואנחנו מתחילים לראות את הדומיננטיות האמריקאית על כלכלת ישראל. מ-1954 התקופה התאפיינה בפיחותים משמעותיים, ובמעבר הדרגתי למדיניות כלכלית מודרנית יותר. אז ב-1954 1.8 לירה ישראליות היה שווה לדולר, ב-1975 6 לירות לדולר, תראו איזה פיחות, אוקיי? פיחות עצום, פיחות מצטבר של 233%, וצמיחה שנתית ממוצעת של 18%. זה צמיחה אז זה היה כאילו, תזכרו, מעבר בין הצמדה ללירה סטרלינג לדולר. ב-1962 היה פיחות עצום של 67%. דרך אגב, מה עושה פיחות? על מה משפיע פיחות? כשהמדינה מבצעת פיחות של המטבע המקומי, למה זה עושה? יבוא וייצוא. נכון, מה זה משפיע על הייצוא? שיש פיחות, אז הייצוא גדל. נכון מאוד, הייצוא גדל, ומה קורה ליבוא? יבוא קטן. יפה, ומה קורה לגירעון במאזן התשלומים? הגירעון מצטמצם. נכון מאוד, וזאת המטרה של הפיחותים. המטרה של הפיחותים... זה מה שאני יודע שסין עושה גם בעיקר. סליחה? סליחה, כן, סין, ארצות הברית. כן, אבל בישראל המטרה של הפיחותים הייתה לצמצם את הגירעון של מאזן התשלומים, ויותר גם כשאתה עושה פיחות אתה מחזק את הייצוא, אתה מחזק את התעשייה המקומית. 1967, מלחמת ששת הימים, פיחות של 17%, 1971, פיחות של 20% בעקבות משבר ברטון וודס. ברטון וודס זה המשבר שהיה עקב ביטול ההסכמות שהיו בעולם לגבי איך לנהל את שערי חליפין. יש לי שאלה, פיחות זה לא משהו רע, כאילו הכסף שלנו שווה פחות. כן, תראי, מה זה פיחות? מה זה טוב? אז תראי, למי זה טוב פיחות? נניח שיש לנו היום $1 שווה 4 ש"ח.
אוקיי? אז מה זה פיחות? פיחות ש$1 שווה 5 שקלים. כלומר, צריך יותר מטבע מקומי כדי לקנות את שאר $. למי זה טוב? מי שמחזיק דולרים זה טוב לו. למה? כי עכשיו הוא יכול להמיר את הדולרים מ4 שקלים ל5 שקלים. אז למי זה טוב? ליצואנים, כיוון שיצואנים מקבלים דולרים, אז הם יכולים להמיר את זה בארץ ביותר שקלים. זה לא טוב ליבואנים, כי יבואנים עכשיו, אם הם רוצים לקנות בחול סחורות, במקום לקנות את זה לפי 4 שקלים לדולר, הם קונים לפי 5 שקלים לדולר. אז לכן זה טוב לייצור, זה לא טוב ליבוא. לגבי האזרח, לגבי אז אנחנו על פיחותים, אם אנחנו קונים מוצרים מחול, משלמים יותר, אז זה לא טוב לנו. אוקיי? אז ברמה של הפרט הקטן, פיחות מייקר לו את מוצרי היבוא. אוקיי? זה כאילו בהסתכלות ישירה. בעקיפה זה טוב כי זה נותן מקומות עבודה. אוקיי. עכשיו, אז זה מה שיש לנו לגבי תוכל קצת להרחיב על משבר ברטון ווטס? כן, אני אעשה פרק, יש לי פרק על זה בהמשך. זה מעניין, כאילו, אז אני גם מקדיש לזה פרק חשוב בקטע הזה. בואו נסתכל עוד מה יש לנו. בהשפעות מרכזיות על המשק, אז מה עושה פיחות גדול? סדרת הפיחותים מגדילה את כושר התחרות של הייצוא הישראלי, כלומר, אם אנחנו מוכרים, אז אנחנו מרוויחים יותר על המחירות בחול, וזה טוב לנו. זה משפר את מאזן התשלומים לאחר כל פיחות, וזה עוזר לתעשייה המקומית להתחרות מול יבוא. אוקיי? כשיש יבוא, אחד החסמים ליבוא זה פיחות, למשל מה שעושה סין, אוקיי? מול ארצות הברית. וזה מה שמרגיז את האמריקאים, שכדי למנוע תחרות, הם כל הזמן עושים פיחות של היואן נגד $. ומה אנחנו רואים בשנים האלה? 1975, עלייה הדרגתית בשיעורי האינפלציה מ5% ל40%. עכשיו, אינפלציה, מה עושה אינפלציה לשעה חליפין? מה עושה אינפלציה לשעה חליפין? תראו, יש שעה חליפין נומינלי ויש שעה חליפין ריאלי. בואו נסתכל מה זה אומר. אני מזכיר לכם, שעה חליפין נומינלי, האינפלציה שוחקת את שער החליפין הריאלי. נכון מאוד, יפה מאוד. שער חליפין נומינלי זה שינוי בשקלים של שער חליפין. כלומר, אם הייתי בתחילת שנה, נגיד $1 שווה 4 שקלים, סוף שנה $1 שווה 5 שקלים, אז מה אני אומר? שהיה לי פה פיחות של כמה? 5 לחלק ל4, אוקיי? 5 לחלק ל4, היה לי פיחות של 25%. זה נקרא פיחות נומינלי. למה? אני מסתכל על הכסף, על השעה החליפין, על המחיר שלו כפי שהוא. אבל אם אני מתחשב בשיעור האינפלציה שהייתה, אוקיי? התחשבות בשיעור האינפלציה, זה שער חליפין ריאלי. מה זה אומר? שער חליפין ריאלי שווה לשער חליפין נומינלי חלקי שער חליפין 1 ועוד שיעור האינפלציה. אוקיי? 1 ועוד פי. כלומר, אם אני לוקח את שער החליפין הנומינלי שהיה, השינוי שלו, ואני מחלק אותו ב1 ועוד שיעור האינפלציה, אז אני מקבל האם הייתה שחיקה או לא הייתה שחיקה של שער חליפין. אז עכשיו, תראו, אם היה פיחות של 10%, אבל האינפלציה עלתה 20%, מה זה עשה לשער חליפין ריאלי? זה הוריד את שער חליפין הריאלי, זה לא תרם ליצואנים. אז כדי להדביק את הפער של האינפלציה, צריך כל הזמן לעשות פיחות שהוא לפחות בשיעור האינפלציה. אז עכשיו אנחנו רואים שבתקופה הזו שיעור האינפלציה היה 40%,
אז אם שיעור האינפלציה היה 40%, זה אומר שהפיחות היה צריך להיות בקצב של 40% כדי לא לשחוק את שער החליפין. וזה היה אחד הגורמים גם לאינפלציה, פיחותים בשער החליפין. כלומר, היה להם פה בעיה של גם גירעון במאזן התשלומים, שצריך לפתור אותו, וגם 2, אינפלציה ששוחקת את שער החליפין. אוקיי, אז זה היה התקופה השנייה. אחר כך, יש לנו את התקופה השלישית, זה הצמדה לדולר עד 1971. אחר כך יש לנו מ-1975 עד 1985, כן? עד תוכנית הייצוב, יש לנו מעבר לסל מטבעות, נבע מהתמוטטות של משטר ברטון ווטס, הצורך בגמישות רבה בניהול שער חליפין, משטר הסחילה נועד להתמודד עם האינפלציה הגואה. מה זאת אומרת פיחות זוחל? כל חודש היו מעלים את שער החליפין כדי למנוע שחיקה של שער החליפין הריאלי בהתאם לקצב האינפלציה. עכשיו לא הסתכלו על הדולר, רק על הדולר, הסתכלו על סל של מטבעות, שבתוך הסל של המטבעות היו מטבעות אירופאים כמו המרק הגרמני, כמו הפרנק הצרפתי, כי אלה היו המטבעות המובילים, הלירה סטרלינג, אוקיי? הנה, כמו שאנחנו רואים, הרכב הסל היה דולר, מרק, לירה סטרלינג, פרנק צרפתי, כל המטבעות האלה אחר כך הפכו להיות האירו, כאילו הרכיבו את גוש האירו. אם מעניין אתכם, אני יכול לעשות לכם איזו סקירה קצרה על מה זה האיחוד המוניטרי בקטע הזה. בתקופה הזו, קצב הפיחות החודשי היה 2%, אוקיי? זה נקרא פיחות זוחל, אוקיי? פיחות זוחל זה פיחות קבוע בשער חליפין, לא באופן שיטתי, אבל כדי להדביק את שיעור האינפלציה. אינפלציה שנתית ב-1984 הייתה 445%, והיה צריך בסוף לשנות את משטר שער חליפין כדי למנוע גם את האינפלציה. אז תשימו לב, אנחנו מדברים על תקופה של בין 1975 ל-1985, שאנחנו קוראים לזה פיחותים זוחלים, אוקיי? פיחותים זוחלים של המטבע המקומי, פיחות זוחל בקצב חודשי של 2% כמעט. ומה היה לנו כאן? היה לנו אינפלציה גבוהה בתקופה הזו, אוקיי? סטאגפלציה. בתקופה של 1975 ועד 1985 מאופיינת בעולם במצב שנקרא סטאגפלציה. זוכרים מה זה הביטוי הזה? מה זה? כן, גם אינפלציה וגם מיתון. נכון מאוד, יפה מאוד. זה אינפלציה פלוס מיתון. כלומר, יש לנו גם בעיה של אבטלה, ויש לנו גם בעיה של אינפלציה, שזה בעיה מאוד גדולה לבנק המרכזי, כי הוא צריך לבחור איך הוא רוצה לטפל, האם הוא רוצה לטפל באינפלציה, או האם הוא רוצה לטפל באבטלה, כי הטיפול הוא סותר. אם אתה מעלה ריבית, אתה מחריף את בעיית האבטלה. אם אתה מוריד ריבית, אתה אולי פותר את בעיית האבטלה, אבל אתה מייצר אינפלציה. אז בישראל, כמו במדינות דרום אמריקה, בחרו לטפל בבעיית המיתון, והשאירו את האינפלציה. לכן האינפלציה השתוללה והגיעה לרמות של כמעט 500%. אוקיי? מה האירועים המשמעותיים בתקופה הזו? 1977 היה המהפך הכלכלי, אוקיי? זוכרים שדיברנו על הליברליזציה, מה זה אומר? השלטון של הליכוד, של הליברלים העצמאיים, שמחה ארליך בזמנו היה שר החוץ, ומיד שהוא התמנה, הוא רצה להנחיל את השיטה הליברלית בכלכלה בישראל, והוא אמר בוא נהפוך את שוק מטבע החוץ לשוק חופשי, בלי מגבלות, וזה הביא לקטסטרופה איומה. למה? כי השוק לא היה בנוי למשטר של שער חליפין נייד, חופשי. היה צריך לבנות את היסודות בצורה כזו שיהיה אפשר לעבור ממשטר פיקוח למשטר שער חליפין נייד בהדרגה. הוא עשה את זה בבת אחת, וזה יצר אינפלציה וחוסר של מטבע חוץ.
ב-1980, החלפת הלירה בשקל, אתם יודעים שהשקל היום נקרא שקל חדש. אז הוא הלירה עברה פעמיים מהפך, פעם אחת החלפת לירה בשקל, כל 10 לירות היו שקל אחד, אחר כך החלפת השקל לשקל חדש, כל 10 שקלים הפכו להיות שקל חדש. ש"ח, אוקיי? אז זה לנו פעמיים החלפת מטבע. מה היה לנו בתקופה הזו? בתקופה הזו היה לנו אירועים משמעותיים, 1983 משבר הבנקים, על זה אני אקדיש פרק, מה שנקרא ועדת בייסקי, והנושא הזה של ויסות המניות על ידי הבנקים בגלל השליטה של הממשלה בשוק ההון, משהו מאוד אופייני וייחודי למשק הישראלי עד 1983. 1984 שיא האינפלציה, שאחר כך באה תוכנית הייצוב. השפעות מרכזיות על המשק, דולריזציה נרחבת של המשק, כלומר כשיש אינפלציה גבוהה אי אפשר לנקוב מחירים בשקלים, או אתה נוקב מחירים במטבע יציב יותר, בדולר. אז בשנות ה-80 דירות נמכרו לפי מחיר דולרי, 300,000 דולר, 200,000 דולר. כל ערך כספי, רציתם לעשות לי, חברה רצתה לקנות משהו, תמיד האומדן היה דולרי, אוקיי? והיום אנחנו כבר לא שומעים את זה בשיח, היום אנחנו שומעים רק שקלים, כי השקל הוא חזק, אבל בשנות ה-80 כל העסקאות היו דולריות, אוקיי? אובדן אמון במטבע מקומי, פגיעה בצמיחה הכלכלית, אוקיי? והתרחבות הגירעון התקציבי ל-15% מהתוצר. אלה השפעות שליליות שהיו בשנים של האינפלציה, מ-1975 עד 1985, תוכנית הייצוב, שהמשק היה כמעט על סף קריסה. אז זה משטר, מה היה המשטר שער חליפין בתקופה הזו? פיחותים זוחלים, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר פיחות זוחל? מי שבאמת קבע גם את המדיניות בתקופה הזו, זה היה שר האוצר. פחות היה נגיד הבנק, לנגידי הבנק הייתה השפעה ממש מועטה עד 1985, ומי שהוביל גם את המדיניות המוניטרית וגם את המדיניות הפיסקלית, זה היה משרד האוצר. אפשר להגיד שהבנק המרכזי היה סניף של משרד האוצר, היום הוא עצמאי לחלוטין. אחר כך שימו לב, ב-1985, מה אמרנו ב-1985? תוכנית הייצוב. ומה עשו בתוכנית הייצוב? קיבעו את הדולר, עברו למשטר שער חליפין קבוע, וזה נקרא עוגן נומינלי, אוקיי? תקופת העוגן הנומינלי, 1985 עד 1989, תוכנית הייצוב הכלכלית הייתה נקודת מפנה בכלכלת ישראל. העוגן הנומינלי היה מרכיב מרכזי בתוכנית. מה זה עוגן נומינלי? הבנק המרכזי קובע את שער החליפין כשער חליפין קבוע, 1.5 שקל שווה לדולר, וכל העסקאות נעשות לפי השער הזה. ואז אנחנו רואים שהאינפלציה יורדת מקצב של כמעט 450% לכמעט פחות מ-20% בשנה, שזה היה הצלחה בלתי רגילה. דרך אגב, מי שעוקב קצת אחרי כלכלה העולמית, אז הוא רואה שגם בארגנטינה, התוכנית הכלכלית של הנשיא בשנה האחרונה הורידה את האינפלציה כמעט מ-100% לרמה של משהו כמו 10-12% בינתיים, שזה קצב מדהים. וגם הוא עשה פעולות מאוד מאוד אגרסיביות ושונות, ובינתיים זה מצליח לו מאוד, אוקיי? אחד הדברים שהוא עשה זה למעשה קיצץ מאוד בכל הנושא של תקציבי המדינה, והפסיק את הדפסת הכסף למימון תקציבי המדינה. אז זה בראייה של היום. אז שימו לב, אנחנו מדברים על תקופת העוגן הנומינלי, 1985 עד 1989. שער חליפין נקבע כשער חליפין קבוע, זאת אומרת משטר שער חליפין היה משטר שער חליפין קבוע, שבו
1.5 שקלים שווה לדולר. כל מי שרוצה לקנות ולמכור דולרים עושה את זה בשער הזה. כמובן מתפתח שוק שחור, כן? מתפתח שוק שחור, שבשוק השחור יש שווי אחר לדולר, אוקיי? כי אי אפשר לקנות כל כמות שרוצים. שער חליפין יש לנו ככה, אירועים משמעותיים, קודם כל סליחה. בנוסף יש קיצוץ בתקציב ל10% מהתוצר כחלק מהתוכנית. אז הקיצוץ היה למעשה בשירותים שהממשלה נתנה, קיצוץ לצבא, קיצוץ לכל מיני, קיצוץ רוחבי שנגע בכל המשרדים של הממשלה. והיה לנו גם גידול ביתרות מטח מ3 ל6 מיליארד דולר. אני עד כמה שזכור לי, ארצות הברית סייעה לישראל בתוכנית הזו, בעיצוב התוכנית, על ידי זה שגם היא נתנה לנו מענק או הלוואה דולרית כדי שנוכל להגדיל את יתרות המטח. איזה אירועים משמעותיים היו לנו בין 1975 ל-1985? אז היה לנו ב-1985 השקת התוכנית העיצוב הכלכלי, החלפת השקל בשקל חדש, אז כל 10,000 שקלים ישנים היו שווים שקל חדש, אוקיי? כל 10,000, לא כל 10, סליחה, כל 1,000 שקלים ישנים היו שווים לשקל חדש, ו-1987 תחילת הליברליזציה בשוק ההון. מה זה ליברליזציה בשוק ההון? בעקבות הוויסות שהיה עד 1983 ונפילה של הבנקים, של כל המערכת הבנקית בישראל קרסה ב-1983, בעקבות הקריסה של המערכת הבנקאית הוקמה ועדה שבדקה, ועדת חקירה ממלכתית, הוועדה קראו לה ועדת בייסקי, שהיו חברים בה שופט בייסקי והיה חבר בה גם פרופסור סרנט, שהיה מומחה לנושא של שוק ההון ומימון, והוועדה הזו ישבה על המדוכה וכתבה מסקנות למה התרחש האירוע הזה, והיא גם נתנה המלצות איך המשק הישראלי צריך להיות בעקבות האירוע הזה חזק יותר. ואפשר לומר שמדינת ישראל, הממשלה, אימצה את המסקנות של ועדת בייסקי, והתחיל מה שנקרא רפורמה בשוק ההון, שהתחילה ב-1987 והיא נמשכת עד היום. הרפורמה הזו עברה כמה שלבים, ואני מקווה שיהיה לנו גם זמן לדבר עליה, שהמהות של הרפורמה זה להוציא את הבנקים מפעילות בשוק ההון, להקטין את המעורבות שלהם, ולאפשר גם לשחקנים אחרים בשוק לגייס כסף ולא רק לממשלה, והממשלה גם לצאת מפעילות בשוק ההון כמו הבטחת תשואה לקרנות פנסיה. אז כל זה התחיל ותפס תאוצה בשנות ה-90 ובשנות ה-2000, עד שהגענו לרמה היום שבאמת שוק ההון יחסית משוכלל מאוד. אז זה 1987, תחילת הליברליזציה בשוק ההון. נראה לי שדיברת איתנו על זה באחד מהשיעורים של הבית, אתה אמרת שלא יהיה ניגוד אינטרסים, כאילו זה מה שאני הבנתי מהשיעורים של הבית, שלא יהיה ניגוד אינטרסים של הבנקים. נכון. יש משפט שאומר בשוק ההון, כן? אחד המשפטים או אחד המסקנות של ועדת בייסקי, שצריך ליצור מה שנקרא חומות סיניות בפעילות הבנקים, בין פעילות של מתן הלוואות לבין פעילות של ניהול כסף, כי יש פה ניגוד עניינים מאוד גדול בין שני הדברים האלה. יש ניגוד עניינים מאוד גדול בין ניהול כסף לניהול שוק ההון, ולכן אחד המסקנות זה להקטין את ניגוד העניינים, זה לייצר הפרדה, כמו למשל שבנקים לא יוכלו להיות חתמים בשוק ההון, הם היו פעם חתמים בשוק ההון, הם ניהלו קרנות נאמנות, הם ניהלו תיקים, הבנקים, כן, עשו את כל הפעילות של שוק ההון, שהיום אנחנו יודעים שמי שעושה אותם זה חברות ברוקרים וחברות הביטוח, הבנקים עשו את זה בעבר. אז זה גם נושא של מה שאמרת, מניעת ניגוד עניינים.
טוב, אז מה היה לנו ההשפעות המרכזיות? ייצוב דרמטי של האינפלציה, אוקיי? חזרת האמון במטבע המקומי, התאוששות הצמיחה הכלכלית ושיפור במאזן התשלומים, שיפור שבא לידי ביטוי בעודף גדול מאוד עם השנים בחשבון השוטף. כלומר, עברנו מגירעון בחשבון השוטף לעודף בחשבון השוטף, בעיקר בגלל ההתפתחות של ענף ההייטק והתרומה של ענף ההייטק לכלכלה של ישראל, שבא לידי ביטוי גם בתנועה של כסף פנימה, תנועה של משקיעים, של מטח, של גידול בייצוא של סחורות ושירותים, וזה הביא לעודף בחשבון השוטף. אוקיי, אחר כך יש לנו מ-1989, שימו לב, אז אנחנו מדברים 1985 עד 1989, מה היה פה? היה פה מה שנקרא שער חליפין קבוע. אחר כך מ-1975 עד 1985 היה לנו שער חליפין פיחות זוחל. ומ-1954 עד 1975 היה לנו פיחותים מואצים והתאמה של שער חליפין. שימו לב, כל כמה שנים עוברים משטר של שער חליפין. עכשיו ב-1989 זונחים את משטר שער חליפין קבוע. למה לדעתכם היה צריך לזנוח, אי אפשר היה להתמיד עם משטר של שער חליפין קבוע? מה זה משטר שער חליפין קבוע? במשטר שער חליפין קבוע, אם יש עודף ביקוש למטח, הבנק המרכזי קונה את העודף ומזרים שקלים, ואם יש... כי נגמר לו השער חליפין. הבנק המרכזי מספק את הביקוש. אז אם ככה, למה היה צריך ב-1989 לעבור למשטר אחר של שער חליפין? שימו לב, נגמר לו היתרות מטח. מה? כי נגמר לו היתרות מטח? יפה מאוד, כי יכול להיות שיתרות המטח שלו נגמרות, והוא לא יכול להתמיד במדיניות, יפה מאוד, זה אפשרות אחת, כן? 2, שימו לב מה קורה. כשאתה במשטר שער חליפין קבוע, ונגיד 1.5 שקל, אוקיי? כמו שראינו ב-1984, יוני 1984, שער חליפין נקבע ל1.5 שקל שווה לדולר. עוברת שנה, בשנה הזו יש אינפלציה של 16%. מה קורה לשער חליפין ריאלי? הוא נשחק. נשחק, יפה. אז אם הוא נשחק, מה צריך לעשות הבנק המרכזי? להעלות את הריבית. לא להעלות את הריבית. אם שער חליפין נשחק, איך הוא יכול לטפל לעזור ליצואנים? לתת יתרות מטח. הוא צריך להדפיס כסף. מה שנקרא פיחות יזום בשער חליפין קבוע. יש כזה דבר, זוכרים? למדנו את זה במקרו כלכלה ב', שאחד מהמדיניות של שערי חליפין קבוע זה פיחות יזום, שמדי פעם אתה עושה פיחות כדי לעודד ייצוא, כדי להקטין יבוא, כדי לשמור על מאזן תשלומים. אבל עשית פיחות, יפה, תיקנת את השער מ-1.5 ל-1.8. עוברת שנה, עוד פעם יש אינפלציה. מה צריך לעשות הבנק המרכזי עוד פעם? עוד פעם פיחות. עוד פעם לעשות פיחות. כשבנק ישראל עושה כמה פעמים פיחות, מה קורה לאמינות של המדיניות שלו? יורד. היא נשחקת, נכון מאוד, כי כולם אומרים, זה כבר לא שער חליפין קבוע. זה כבר לא שער חליפין, למה? הוא משתנה. ואז עוד פעם יכולים לחזור להיפר-אינפלציה. מה? אני אומר, ואז ההיפר-אינפלציה יכולה לחזור שוב. וכל מה שעשינו עם תוכנית הייצוג בעצם יכולה ללכת לפרק. אני חייב להגיד שיש לי בעיה עם השמיעה של זה, אז רגע אחד אולי אני אעשה איזה תיקון שנייה של הדבר, אני אעשה איזה הפסקה של 3-4 דקות כדי לנסות לתקן שאני אשמע אתכם טוב יותר,
שיהיה לנו פה דיון יותר מעניין, אז שנייה בבקשה. אוקיי. אז אמרנו שאי אפשר להתמיד במדיניות שער חליפין קבוע לאורך זמן, כי יתרות המטח קטנות, ומה שעושה הבנק המרכזי, הוא יודע שהוא לא יכול להמשיך עם מדיניות של שער חליפין קבוע, אז הוא עובר למשטר שער חליפין בתוך רצועת ניוד. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, שאם זה T זמן, וזה שער חליפין, אז שער חליפין יכול לנוע בתוך גבולות רצועה אופקי, אוקיי? עכשיו, בתוך הגבולות של הרצועה הזה, הבנק לא מתערב. אם נגיד שער חליפין עולה או יורד 3%, הנה, 3% לכל כיוון, הבנק המרכזי לא מתערב, הוא נותן לשוק החופשי לקבוע. אבל אם הוא פורץ את הרצועה, כלומר אם שער חליפין עולה יותר מ3%, אז הוא מוכר דולרים, ואם הוא יורד מתחת ל3%, הוא קונה דולרים. זה נקרא רצועת ניוד אופקית, אוקיי? מה זה אומר רצועת ניוד אופקית? זה אומר שאתה נותן קצת לשוק לקבוע את שער החליפין, אבל בתוך גבולות מאוד ברורים. שימו לב, אחר כך מעלים את רצועת הניוד, מרחיבים אותה ל-40% למטה ו-40% למטה. כלומר, זה כמעט שוק חופשי, אבל עדיין אם יש תנודות קיצוניות, הבנק המרכזי מתערב. זה נקרא גבולות רצועה אופקית. מה זה גבולות רצועה אופקית? שמראש יודעים כמה מותר לשער חליפין לעלות או לרדת. אחר כך ראו שהשיטה הזו לא כל כך עובדת עוד פעם. למה? כי כשיש אינפלציה ואתה נמצא ב3% תנודה של שער חליפין ואינפלציה היא 10%, נוצר לך פער של 7% שאתה צריך לגשר עליו כדי להפוך את שער חליפין ריאלי. אז מה עשו? באו ואמרו, לא נעשה רצועת ניוד אופקית, אלא נעשה רצועת ניוד אלכסונית. כלומר, באו ואמרו כזה דבר, ניקח את שער החליפין, נייצר לו גבול תחתון, ניקח את השער החליפין עם גבול עליון, ושימו לב, וניתן לו לנוע בצורה אלכסונית. למה? על ידי האלכסון הזה נייצר מצב שאנחנו פותרים את הפרש האינפלציה בינינו לבין העולם. אז זה נקרא, זה שער חליפין יכול להיות בתוך התנודות האלה, זה נקרא שיטת האלכסון. אז גבולות רצועה, בתוך גבולות רצועה אלכסוניים, אוקיי? אבל זה סוג של פיחות מתמשך לפי... נכון, זה סוג לא רק של פיחות, יכול להיות גם תיסוף. למה? כי השער חליפין יכול גם לרדת, נכון? כן, אבל לפי הגרף... בשנות ה-90 הוא איפה שהוא היה פה. ואז הבנק המרכזי היה צריך לקנות דולרים. בשנות ה-90 הוא קנה המון דולרים, כדי לשמור על הגבול התחתון של שער חליפין. כי מה? כשנכנס דולרים, נכנסים דולרים ארצה, אז המחיר שלהם יורד, ואז כולם מוכרים דולרים, והיה תקופה כזו שהבנק המרכזי נאלץ להגן על הגבול התחתון של רצועת הניוד, וזה היה בעקבות ההתפתחות של ענף ההייטק. אבל בטווח הארוך זה נראה לפי הגרף שיש איזה מין רצון לפיחות מתמד לפי הגרף. אני לא יודע אם זה למה אתה רואה פיחות. אני רואה כאן, אתה אומר כאילו אם אני מסתכל על הגבול התחתון, אז הגבול התחתון יהיה יותר גבוה בראייה, כן נכון, בראייה כזו. למה? הוא יהיה יותר גבוה בדיוק בשיעור האינפלציה. בדיוק. כן, בשיעור, וזה המטרה של רצועת הניוד האלכסונית, זה לייצר מצב שאתה יכול לפתור את בעיית האינפלציה
ששוחקת את שער חליפין ריאלי. אז למעשה בישראל נוסו כל השיטות של משטרי שערי חליפין שקיימים, פיחות זוחל, פיחות קבוע, גבולות רצועה אופקית, גבולות רצועה אלכסונית, הצמדה ללירה סטרלינג, אחר כך הצמדה לדולר. כלומר, אנחנו באמת עברנו מגלגולים שונים, ומה זה עוזר לנו? שימו לב, גמישות מוגברת בניהול המדיניות המוניטרית, יכולת טובה יותר להתמודד עם זעזועים חיצוניים. במשטר שער חליפין נייד הוא טוב יותר ממשטר שער חליפין קבוע בכל הנושא של שוק חיצוני. אני מקווה שאתם זוכרים את השיעור הזה שלמדנו גם במקרו כלכלה ב', כן? כאילו מתי אפשר לאמץ שער חליפין קבוע ומתי אפשר לאמץ שער חליפין נייד. התפתחות שוק מטח משוכלל יותר, למה? פחות מעורבות של הבנק המרכזי, וגם זה מביא לשיפור ביציבות המחירים, כי אתה עכשיו לא עושה כל הזמן פיחות, שהפיחות גורם כשלעצמו לעליית מחירים, מה שנקרא מנגנון התמסורת, שאני תכף אדבר עליו גם. אז מיכאל, אני רק מזכירה לך שכאילו מערכות מידע לא למדו מקרו-כלכלה בכלל, רק מבוא. אוקיי, אז רק אני שתדע. מתנצל, כן, אז אני מתנצל בפני אלה שלא למדו מקרו-כלכלה. אז תראו, יש משטרי שערי חליפין, יש משטר שער חליפין קבוע, יש משטר שער חליפין נייד. ובתיאוריה הכלכלית אנחנו מסבירים מתי כדאי לאמץ משטר שער חליפין קבוע ומתי כדאי לאמץ משטר שער חליפין נייד. בגדול, שער חליפין נייד הוא טוב כאשר ריבית עולמית משתנה, כשיש מיתון עולמי, זעזועים חיצוניים. אוקיי? אם קוראים הדברים האלה, שיש ריבית עולמית שמשתנה, עולה או יורדת, או שיש מיתון עולמי, או שיש זעזועים שהמקור שלהם הוא בחול, כמו עליית מחירי הנפט, כדאי לאמץ משטר שער חליפין נייד. אוקיי? זה לפי התיאוריה הכלכלית. למה? מיכאל, אפשר להציג לך לשאלה? כי שער חליפין הוא למעשה בולם את הזעזועים, כי אם הריבית עולה, אז יוצא מתח החוצה, וכשיוצא מתח, הביקוש למתח עולה, ואז נוצר פיחות. הפיחות מפצה על השחיקה. סליחה, אני רק אסיים את הניתוח הזה. ושער חליפין קבוע מתי הוא טוב? כשיש אינפלציה מקומית, וזעזועים פנימיים, שזה שינויים בביקוש לכסף, אוקיי? בקומי, זעזועים פנימיים, כמו שינוי יחס, למשל, מה שנקרא מהירות המחזור, שהציבור מחזיק יותר כסף, רוצה להחזיק יותר מזומנים, אז פה, שער חליפין קבוע הוא טוב יותר בלטפל בבעיות הפנימיות, שער חליפין נייד הוא טוב לטפל בבעיות חיצוניות. אני לא אשאל על זה במבחן, אבל זה כדאי לדעת את זה, אוקיי? במיוחד אם לומדים כלכלה. אז זה ככה בגדול. בבקשה, שאלות? כן, אתה שומע אותי? כן. רציתי לשאול אם כל התוכניות האלה, רצועת הניוד, שיטת האלכסון וכל זה, זה משהו שהבנק המרכזי מצהיר עליו, זה מתפרסם? בטח, בהחלט, בהחלט, הבנק המרכזי... שאלת ההמשך לגבי זה, מה מונע נניח, אני עכשיו רוצה להשקיע בבורסה, אני רואה שהמטבע ירד את הרצועה של 3%, פשוט לדעת שהבנק המרכזי הולך להעלות את הערך. מצוין, זה נכון מאוד. אז מה שקורה, אז א', יש שקיפות מלאה בכלל, באופן כזה שמ-1985 תוכנית הייצוב, אחד הדברים שלמדו הבנקים המרכזיים בעולם, זה שצריך ליצור ציפיות נכונות לציבור, ולספר את האמת, ולהגיד מה עושים, כדי למנוע זעזועים, שהציבור לא יאמין, ואז ינקוט בפעולה שיכולה לגרום לתוצאות לא טובות. אז הבנקים מפרסמים את התוכניות שלהם, אומרים בדיוק מה יקרה, אז אתה צודק, ששער חליפין יורד,
והוא נוגע בגבול התחתון של הרצועה, אז מה יודעים כולם שהבנק המרכזי יעשה? יקנה. את הדולרים. אתה גם קונה מטח, נכון מאוד. שים לב, ברגע שכולם קונים מטח, מתוך ידיעה שהבנק המרכזי יקנה מטח, המטח עולה כבר באופן כזה שהשוק מעלה אותו, אתה מבין? וכשהוא נמצא בגבול העליון, מה כולם יודעים? שהבנק המרכזי ימכור מטח. אז מה כולם עושים? מוכרים מטח. אז מבחינת של ניהול ציפיות רציונליות, שער חליפין צריך להיות איפשהו בין הלמעלה למטה. דרך אגב, זה נקרא המודל של קרוגמן. המודל של קרוגמן, שהוא זה שכאילו כתב על זה, קרוגמן הוא פרופסור לכלכלה שכותב בניו יורק טיימס, והוא זכה בפרס נובל בכלכלה, לדעתי על הנושא, על המודל הזה של ניהול שערי חליפין, וממנו יש את זה, את כל הנושא של בתוך גבולות הרצועה. אז נכון מה שאתה אומר, ונכון להגיד שזה מנהל את הציפיות של הציבור. אוקיי? אז שוב, השפעות מרכזיות על המשק של משטר שער חליפין כזה, זה גמישות מוגברת בניהול המדיניות המוניטרית, יכולת טובה להתמודד עם זעזועים חיצוניים, התפתחות שוק מטח משוכלל ושיפור ביציבות המחירים, כי אין לנו פיחותים בגלל הדולר. מה קורה לנו משנת 2005 עד 2023? אנחנו עוברים לשוק ניוד חופשי. כלומר, אנחנו נכנסים למקטע שמותר להחזיק מטח, מותר לנהל חשבונות בחול, מותר לקנות נכסים באופן חופשי בחול. שימו לב, אתם רוצים להעביר כסף, להכניס כסף. רק תזכרו שב-1976 יצחק רבין הואשם בכך שהוא פתח חשבון דולרים בחול והחזיק שם דולרים. הוא בכלל היה שגריר ישראל בארצות הברית לפני, ואז מהיותו שגריר הוא היה לו חשבון, אבל הוא לא הצהיר על החשבון הזה, ובגלל שהיה איסור להחזיק מטח בחול, אז האשימו אותו שהוא הפר, והוא התפטר מהיותו ראש ממשלה. ומי שהוביל אותו לכך זה היה בזמנו היועץ המשפטי, עכשיו שאשתו נפטרה אתמול, ברק, אהרון ברק, אוקיי? אז תקופת הניוד החופשי מ-2005 עד 23, פה אנחנו יכול להגיד שזה לא בדיוק היה ניוד חופשי. למה לא היה ניוד חופשי? ניוד חופשי זה שוק חופשי שבו קונים ומוכרים בלי התערבות ממשלתית, בלי התערבות של הבנק המרכזי. ב-2008 אנחנו עדים לכך שהבנק המרכזי מתחיל להתערב במסחר בשוק המטח. מ-2008 עד כמעט 2023 יש התערבות מסיבית של בנק ישראל בשוק המטח. אז בואו נדבר קצת על ההתערבות הזו. אז ככה, מאז שנת 2008, משבר. זה בגלל המשבר, משבר הסאב פריים. נכון, הסאב פריים. בנק ישראל מתערב בשוק המטח ורוכש דולרים. שימו לב, הדולר כמעט התמוטט. ב-2008 $1 היה שווה כמעט 3.3 ש"ח. כמעט, כן? ואז זאת הייתה ירידה חדה של שער חליפין, כי היצואנים נפגעים, אוקיי? כשיש לנו ירידה חדה של שער חליפין, יצואנים נפגעים, תעשיית ההייטק נפגעת. אז מה עשה הבנק? הבנק אמר, לא, אנחנו נקנה דולרים ונייצב את השער שלו. ואז איך הוא יקנה דולרים? הוא יבוא לשוק החופשי ויקנה דולרים, ואז בנק ישראל מתערב במסחר ורוכש דולרים משנת 2008. ולמה ישראל פחות נפגעה במשבר הזה? סליחה? למה ישראל פחות נפגעה במשבר הזה? יפה מאוד, שאלה יפה. למה ישראל כמעט לא נפגעה במשבר הזה? כי המשבר הוא היה משבר של בנקים. הוא התחיל במערכת הבנקאית, שמערכת הבנקאית התנהלה בצורה כזו שלקחה סיכונים.
בישראל, בעקבות משבר הבנקים שהיה ב-1983, הבנקים עברו רפורמה של ניהול וניהול סיכונים, והתיקים שלהם נוקו ונאסר עליהם לעשות פעולות של השקעות בכל מיני נכסים. והתברר שהמגבלות שהבנק המרכזי הטיל על הבנקים במהלך כל השנים האלה, עזרו לייצב את הבנקים, את המערכת הבנקאית במשבר הזה. אוקיי? זאת אומרת, מה שאנחנו למדנו מ-1983, בעולם למדו רק ב-2008 בגלל המשבר. אז למעשה כל החקיקה שהייתה ב-2008 היא חקיקה מה מותר ומה אסור לבנקים לעשות, ואצלנו זה כבר היה מיושם. אוקיי? כן, אבל למה אירופה כן נפגעה? גם בכל... כי זה התחילה לבד. הבנקים, איפה היה פחות רגולציה, איפה שבנקים השקיעו, שים לב, כשבנקים משקיעים גם בשוק ההון, כי למעשה, איפה ההון העצמי של הבנקים ישב? ההון העצמי של הבנקים ישב בנכסים שהושקעו בסאב פריים. אז אם הסאב פריים יורד, אם אגרות החוב שהושקעו בסאב פריים, המחיר שלהם יורד, אז ההון העצמי של הבנקים נפגע, ואז הם לא יכולים לתת הלוואות, ואז הם יכולים לקרוס, וכדי למנוע את הקריסה שלהם, הבנקים המרכזיים מזרימים להם כסף. אז זה היה הסיפור של מדוע קרסו הבנקים, אז זה נכון היה באירופה, זה נכון היה בארצות הברית, אבל זה התחיל בארצות הברית שהאירופאים רכשו מה שנקרא נכסים רעילים מהשוק האמריקאי, והם חטפו. בישראל הייתה עליהם מגבלה, אי אפשר היה לרכוש כל מה שרוצים בכל סכום. בנק הפועלים, סיפרתי לכם שרכש כמות מסוימת של ניירות ערך מהסוג הזה, והמפקח על הבנקים כפה עליו למכור את הנכסים האלה. היה ויכוח גדול, בסוף הוא מכר וניצל באמת, כאילו בקטע הזה. אז להגיד כשאתה עובד עם רגולציה חזקה ואתה מפוקח, אז אתה נמנע מלעשות שטויות. עכשיו, מה רוצה לעשות טראמפ? אחד הדברים שטראמפ רוצה לעשות זה לשחרר את הרגולציה, כלומר לבוא ולהגיד לא נטיל מגבלות על הבנקים, לא נטיל מגבלות על חברות, אנחנו נשחרר והשוק יקבע, וזה מסוכן מאוד כי לחברות יש נטייה לקחת סיכונים, והסיכונים האלה יכולים אחר כך לבוא לידי ביטוי ולפגוע גם בצרכנים עצמם. אנחנו ממשיכים. אז דיברנו בשנת 2008, התחיל משבר הסאב פריים, בנק ישראל מתערב בשוק המטח, רוכש דולרים כדי לייצב את הדולר. למה הוא רוכש דולרים? כדי לא לפגוע בייצור, כדי לשמור על כושר התחרות של השוק הישראלי מול העולם. בסדר? אז אנחנו רואים כאן תקופה חדשה, משטר שער חליפי נייד עם התערבות של הבנק המרכזי. ההתערבות הזו נמשכת עד אפשר לומר היום, ושימו לב משנת 2008 ועד 23, שנת 1923 כאן, משנת 2008 ועד 2023, התחלנו עם יתרות מטח של 30 מיליארד דולר, וכיום יש לנו כ-220 מיליארד דולר. אז הבנק המרכזי קנה דולרים והגדיל את יתרות המטח בכ-200 מיליארד דולר, 190 מיליארד דולר, והכסף הזה הוא למעשה מוחזק על ידי בנק ישראל ומושקע באגרות חוב ובמניות בעולם. והמטרה של החזקת הדולרים זה גם לייצר חוסן לכלכלה של ישראל. 2, זה הפעולה עצמה הייתה כדי לחזק את הדולר ולמנוע ממנו מלקרוס ולרדת. ללא השינויים שהיו בשנים האחרונות וללא המלחמה באוקטובר,
היו הערכות שהדולר יגיע אפילו ל-2.8 שקלים לדולר. אבל זה נמנע, עכשיו הוא 3.6, ואני מאמין שאחרי שנחזור ליציבות ביטחונית, השער החליפין של הדולר מול השקל ימשיך להתחזק, כלומר השקל ימשיך להתחזק ולרדת. אוקיי, שאלות על החלק הראשון של ההיסטוריה? דברים לא ברורים, אני מקווה שהסברתי, הבנתם? כן, אבל כאילו יש לי שאלה יותר, כאילו בסוג של השוואה למה שקורה היום. כי אחרי מלחמת ששת הימים ראינו אינפלציה מאוד מאוד גבוהה, באזור מלחמת לבנון השנייה היה אינפלציה שלא כל כך קשורה למלחמה, אבל מן הסתם היה על המלחמה קשר. איך כאילו, עכשיו אני מסתכל על המלחמה הנוכחית, ואני רואה שקורה אפילו פעולה הפוכה, שיש אפילו, שהשקל רק מתחזק ומתחזק. יש הסכם הכי קטן שמדברים עליו, על הסכם שלום, רואים שהשקל ישר מתחזק אל מול הדולר. כן, צריך לזכור שמה שהיה בשנת 1980, מה שהיה ב-1973, הכלכלה של ישראל הייתה חלשה מאוד. הכלכלה של ישראל הייתה מושפעת ממה שקורה במצב הביטחוני. עם הזמן, עם השנים, פיתחנו חוסן, ויש לנו פחות השפעות ארוכות טווח של מצבים ביטחוניים. זה דבר אחד. 2, הסביבה המקרו-כלכלית של המשק הישראלי במלחמה הזו היא הרבה יותר טובה ממה שהיינו בשנות ה-80 וה-70. נכנסנו למלחמה הזו עם יתרות מטח מאוד גדולות, נכנסנו למלחמה עם קצב צמיחה של 4-5% בשנה, נכנסנו עם חוזק תוצר לנפש, תוצר שגדל כל הזמן, כלכלה מאוד חזקה, ולכן זה לא אותם דברים, תנאים. אז גם בשנות ה-80 הייתה השפעה גלובלית עולמית של אינפלציה עולמית שהשפיעה על כל העולם. השנה רמות האינפלציה הרבה יותר נמוכות, היא השתלטות. אנחנו ראינו אתמול את המדד של ארצות הברית, גם יש ירידה בקצב האינפלציה בארצות הברית, קצב ירידה של אינפלציה בכל העולם. המשבר של הקורונה הביא לעלייה של האינפלציה, אבל בהסתכלות לאורך זמן זה השפעה נקודתית, זה לא משהו שהתפתח, כי הבנקים המרכזיים העלו את הריבית ונלחמו וגרמו לעיצוב של האינפלציה. אז צריך להסתכל, כשאתה רוצה לעשות השוואה של הדולר ולפיחותים שהיו, אתה צריך להסתכל גם על כל הנתונים המקרו-כלכליים, של גירעון תקציבי, חוב ממשלתי, והחוסן הישראלי של הכלכלה הישראלית הוא חזק מאוד באופן יחסי לשנים הקודמות שהיינו. וזאת הסיבה שהדולר לא פוחת מאוד, וכשיש פתאום קצת תזוזה לכיוון חיובי, אז הנתונים הכלכליים מדברים. ומה זה הנתונים הכלכליים? שהייצוא יותר גדול מהיבוא, יש עודף בחשבון השוטף, יש תעשיית הייטק, ענף הייטק מאוד חזק, שהוא ממשיך להשפיע על הכלכלה, גם על שער החליפין, דרך תנועה של כסף פנימה. אוקיי? אז זה מה שאנחנו ראינו. עכשיו, בואו נסתכל, הגורמים המשפיעים על מדיניות שער חליפין בישראל. בואו נראה מה היה. אז יש לנו ככה. השפעת משברים גלובליים על שער חליפין, משבר הסאב פריים 2008. היה לנו פיחות חד של 20% בשער השקל, התערבות חסרת תקדים של בנק ישראל, רכש 13 מיליארד דולר, יש צבירת יתרות מטח משמעותיות. משבר החוב האירופאי ב-2011-2012, יוון הייתה על המוקד, תנודתיות גבוהה בשער השקל של האירו, התחזקות השקל מול האירו ב10%, השפעה על הייצוא הישראלי לאירופה, אוקיי? אז היה לנו גם משבר החובות של אירופה, למעשה החליש את האירו, אז אם אתה מוכר לאירופה אתה נפגע מכל העניין הזה. אז זה היה גם אירועים שלא קשורים בנו, מי שזוכר במשבר חוב של אירופה זה היה בגלל יוון שנקלעה לקשיים, היום יוון
בפריחה בלתי רגילה. גם היא יצאה מהמשבר הזה. משבר הקורונה 2020, שימו לב, היה פיחות בתחילת המשבר היה פיחות חד, אחר כך בנק ישראל התערב במסחר בהיקף של 25 מיליארד דולר, מכר דולרים כדי להוריד את השער, והשקל התאושש מהר מאוד ולמעשה חזר להתחזק. אז אלה שלושת המשברים שאתה מדבר עליהם אפשר לומר בשני העשורים האחרונים עד היום. בואו נראה את התערבות בנק ישראל בשוק המטח. בשנת 2008-2009 בנק ישראל קונה כל יום כ-100 מיליון דולר כדי לאושש את שער החליפין. 2013-2014 התערבות בעקבות תגליות הגז. שימו לב, מה שקורה, יש לנו מה שנקרא המחלה ההולנדית. המחלה ההולנדית בשוק המטח. בואו נראה מה זה אומר. מישהו יודע מה זה? זוכר? כן, בבקשה. זה מגיע, כאילו זה שהייצוא עולה הרבה והמטע המקומי נחלש מאוד. נכון וזה מאוד, זה היה הדבר הזה. כתוצאה מכך נובע האינפלציה והרבה דברים, ואבטלה גם. נכון מאוד, יפה. למעשה המחלה ההולנדית זה כאילו מה שקרה בהולנד, שגילו תגליות גז, ואז מה קרה? הייצוא גדל. כשהייצוא גדל יש כניסה פנימה של שער חליפין, הכניסה של שער חליפין גורמת להיצע הדולר לגדול ולמחיר שלו לרדת, ואז יש למעשה פה פגיעה בייצוא כתוצאה מהירידה במחיר. אז זה נקרא מחלה הולנדית. מצד אחד זה טוב, אתה מגדיל את הכמות, אבל השער, המחיר שאתה מקבל הוא יותר נמוך. אז זה קרה לנו גם בישראל, שגילו תגליות גז בשנת 2013-2014, לוויתן, כריש, כן? ואז הגילויים האלה הביאו לכך שהיה צפוי שבכל שנה ייכנסו, יהיה כאילו ייצוא גדול יותר לחול של גז, ואז אנחנו נקבל כניסה מסיבית של מטח לארץ, ואז שערו ירד. אז מה עשה בנק ישראל? הוא עשה תוכנית מראש לרכישות דולרים כדי להקטין את ההשפעה של הגז. אז מי שעשה את התוכנית הזו זו הייתה נגידת הבנק שהייתה בזמנו, שהחליפה את סטנלי פישר, פלוג, והיא למעשה יזמה את העניין של לקנות דולרים בשוק החופשי כמכה מקדימה לירידה של שער חליפין. אז זה מה שעשו, אוקיי? אז זה התערבות בעקבות תגליות הגז, וכמובן התערבות בתקופת הקורונה, יותר בצד של מחירה של מטח ולא קנייה של מטח. כלי התערבות, רכישות ישירות בשוק המטח, עסקאות תחלף, התערבות מילולית, זאת אומרת שמספיק שאתה אומר שבנק ישראל יתערב ויקנה, אז באים כולם וקונים או נמנעים מלמכור. אז מה התוצאות של ההתערבות? צבירת יתרות מטח. מה זה אומר עסקאות תחלף? סוואפ, עסקאות תחלף זה שאתה מחליף, שאתה נותן נכס מסוים ומקבל נכס אחר תמורתו. אז אתה בא לסוחרים ואומר להם, תראו, אני אתן לכם דולרים, אתם תיתנו לי אגרות חוב שקליות ממשלתיות, אוקיי? ואז אנחנו עושים עסקאות כאלה. אז במקום שתמכרו ותקנו בשוק, נעשה אחד מול אחד. זה כאילו למנוע מאלה למכור בשוק, אוקיי? כשאתה מוכר בשוק, אתה לא יודע איזה מחיר תקבל ובאיזה כמות תמכור, אבל כשאתה עושה עסקת תחלף, אתה יודע מול מי אתה עושה ובאיזה כמות. אז זה כאילו עסקה יותר מסודרת. עסקאות מסוג סוואפ. יש לנו גם תוצאות של צבירת יתרות מטח, כמו שאמרתי, לרמה של 220 מיליארד דולר, מיתון תנודות חדות בשער חליפין, כלומר בזה שאתה מתערב במסחר, אז אתה מונע משער חליפין לעלות ולרדת בשיעורים חדים, וכמובן אתה תומך, כל המטרה זה לתמוך בייצוא.
בואו נראה עכשיו את הקשר בין שער חליפין לאינפלציה, מה שנקרא מנגנון התמסורת, אוקיי? מנגנון התמסורת, שזה הקשר בין אינפלציה לשער חליפין, או איך שזה נקרא אפקט המעבר, אוקיי? אז שימו לב, בשנות ה-80 כל פיחות של שקל אחד, כן, תרם ל-80% אינפלציה. למה? כי רוב המוצרים שלנו היו מיובאים, אז כל חומרי גלם יבוא של חומרי גלם, יבוא של מוצרי צריכה, אז כל פיחות משפיע על האינפלציה, על סל המחירים לצרכן. אז באיזה רמה? שקל אחד אתה עושה פיחות, 80% מתוך זה גורם לאינפלציה. ואז למעשה על כל אחוז 0.8 זה תורם לאינפלציה, זה מנגנון התמסורת. כמעט אחד לאחד. בשנות ה-90 זה ירד ל-40%. למה? כי כבר אתה לא מושפע רק ממוצרי יבוא, אתה מושפע גם מייצור מקומי. בשנות ה-2000 ירידה נוספת ל-20%. כלומר, השפעת הדולר על האינפלציה מתמתנת בצורה חדה מאוד. היום אפקט המעבר הוא כמעט 10-15%, שזה גם הישג. למה? אנחנו לא קונים רק במטבע של דולר, ורק למעשה יש מול יבוא יש גם ייצור, כן? אז מנטרלים, ההשפעות האלה מנטרלות תחת את השנייה. אז פעם אינפלציה, כל פיחות היה משפיע חזק על האינפלציה. היום פיחות משפיע בצורה מאוד מאוד ממותנת על האינפלציה. זה הקשר בין שני המשתנים. אתה יכול להסביר רגע במילה מה זה אפקט המעבר? כן, תראי, נניח שיש לי ככה, דולר, תחילת שנה, מחירו 1 דולר שווה 4 שקלים. ועכשיו אני נמצא ב-1980. סוף שנה, 1 דולר שווה 5 שקלים. הדולר לבד עלה 25%, נכון? דולר, שינוי בדולר 25%. זה לבד יגרום לכך שהאינפלציה תעלה ב-0.8 כפול 25%. כמה זה יוצא 0.8? 20%. כלומר, הפיחות של 25% יעלה את האינפלציה ב-20%. זה נקרא מנגנון התמסורת של 80%. עכשיו, היום, אם הדולר עולה 25%, אז כמה האינפלציה תעלה? היא תעלה רק 2.5%. למה? כי זה 10% רק. הבנת? כן. כלומר, שינוי בשער חליפין, כמה הוא יגרום לשינוי באינפלציה. זה נקרא מנגנון התמסורת. אז אנחנו רואים שהאפקט הזה הולך ונחלש עם השנים. למה? כי רמת האינפלציה הכללית יורדת, המשק פתוח יותר גם לייצוא, גם ליבוא, אנחנו לא רק תלויים ביבוא, ואמינות המדיניות המוניטרית ומבנה השוק התחרותי. כלומר, יש השפעה גם של האמינות, מה שנקרא ציפיות אינפלציוניות שמושפעות מהמדיניות של הבנק המרכזי. אז אלה גורמים שמיתנו את מנגנון התמסורת. תזכרו את המושג הזה, מנגנון התמסורת, השפעה של שער חליפין על האינפלציה בישראל. עכשיו, כמו שאמרנו, יש השפעה גם על המשטר עצמו, השוואה בין המשטרים השונים, יתרונות וחסרונות של כל משטר. השער חליפין קבוע, מה היתרונות שלו? יציבות, ודאות למשקיעים, אתה יודע כמה אתה קונה, אתה יודע כמה אתה מוכר. חסרונות, אובדן גמישות, צורך בפיחותים חדים. למה? כי יש שחיקה ריאלית של שער חליפין. רצועת ניוד, יתרונות, גמישות מוגבלת, שמירה על יציבות. חסרונות,
עלות התערבות גבוהה, חשיפה להתקפות ספקולטיביות. מה זאת אומרת? התקפות ספקולטיביות, כשהדולר יורד, מגיע לגבול התחתון של הרצועה, מה כולם עושים? קונים דולרים. למה? הם יודעים שהבנק המרכזי יתערב, אז זה ספקולציה. וכשהדולר עולה לגבול העליון, מה כולם עושים? מוכרים. אז זה ספקולציה. למה? כי יודעים שהבנק המרכזי ימכור דולרים בגבול העליון. אז זה מכניס שחקנים שרואים את התנודה, כמו שאמר פה אחד הסטודנטים בהתחלה, שאם אני אדע, אני אעשה. מי אמר את זה? אתה. יפה, דרור. אז זה בדיוק, הבנת? אז זה כאילו המנגנון שגורם לספקולציה. למה זה רע? אתה התייחסת לזה כמשהו שהוא חיובי. כן, אבל עכשיו ככה. המודל עצמו אומר שבגלל שכולם יעשו ככה, אז כשנגיד שאתה יודע שאם השער חליפין יעלה 10% כולם ימכרו, אז שיעלה 9 אתה תמכור, נכון? למה? כי אתה תגיד ב10 כולם ימכרו, אבל כולם חושבים כמוך. אתה לא היחידי שחושב שכולם ימכרו ב10, אז הם מוכרים ב9, אבל לא. יש כאלה שאומרים אם אתה תמכור ב9 אני כבר אמכור ב8. ואז באופן הזה אתה תמיד מגיע לאיזה שיווי משקל יציב שהוא באמצע של הקו הזה. תחשוב על זה. כי כשזה עולה אתה רוצה למכור, כשזה יורד אתה רוצה לקנות. עד איפה? לא, אז למה זה בחסרונות, מיכאל? מה? אז למה זה בחסרונות? מה ההתקפה פה בעצם? אז אובדן, קודם כל חסרונות של עלות התערבות גבוהה, וההתקפה להתקפות ספקולטיביות זה יכול לגמור את יתרות המטח של הבנק המרכזי. תראה, אם פתאום כולם אומרים יאללה נמכור דולרים, או סליחה נקנה דולרים, אוקיי? בוא נקנה דולרים כי השער שלו הוא יהיה נמוך גם כשהוא יגיע לגבול העליון. אז מה קורה? יתרות המטח של הבנק המרכזי נגמרות, ואז הוא לא יכול להמשיך לנהל מדיניות כזאת. אני זוכר שאחד הדברים הקשים שהיו לבנק ישראל בשנות ה-80 זה המלחמה נגד ספקולנטים. אני זוכר שכאילו היו חושבים איזה תרגילים לעשות להם, ואפילו אני זוכר תרגיל שעשה מיכאל ברונו שהיה נגיד הבנק, שהוא כל כך נמאס לו מכל הספקולנטים והוא רצה לדפוק אותם, אז מה הוא עשה? הייתה התקפה ספקולטיבית על יתרות המטח, כלומר כולם רצו לקנות מטח. וכבר אי אפשר היה, ושער החליפין עלה ועלה, ויתרות המטח ירדו כל יום. סליחה, שער החליפין לא עלה, הוא היה קבוע, אבל יתרות המטח ירדו כל יום. כל יום היו יורדים 100 מיליון, 200 מיליון, ואי אפשר לתת ליתרות המטח לרדת. אז מה עשה בנק ישראל? אמר אוקיי, איך נלחם עם הספקולנטים? הודיע על פיחות. הוא אמר אוקיי, יש פיחות 20%. אז מה עשו כולם? אחרי הפיחות אמרו עכשיו נמכור את הדולרים להרוויח 20%. זה מכרו, אבל הם קיבלו את אותו שער. אז אמרו רגע, אמרו שיהיה פיחות, הוא אמר כן, לא אמרתי מתי. אמרתי יהיה פיחות, לא אמרתי שיהיה מחר. הוא עשה את הפיחות שבוע אחרי שכולם מכרו וכולם כעסו עליו, אז הוא אומר תרגיל כזה אפשר לעשות רק פעם אחת. אז כאילו הייתה מלחמה ממש נגד הספקולנטים. אוקיי. ניוד חופשי, מה היתרונות של ניוד חופשי? זה יתרונות, זה גמישות מלאה, התאמה לשווקים, כלומר שוק, כמו שאנחנו מכירים אותו, שוק משוכלל. חסרונות, יש תנודתיות מאוד גבוהה, דולר יכול להיות פעם פה, יכול להיות למטה, אם אתה יבואן או יצואן, אתה צריך לעשות הגנות, יש עלויות להגנה, אוקיי? משפיע על הייצוא, במיוחד אם התנודה היא כלפי מטה. אז יש גם כאילו, כשאתה בשוק מנויד, אתה רוצה לעשות הגנות, אפשר לעשות הגנות באמצעות אופציות, באמצעות חוזים, אבל זה עולה כסף. אז יש לך עלויות לשוק החופשי. אוקיי? אז זה יתרונות חסרונות וכל מיני אספקטים של משטרי שערי חליפין. עכשיו, בוא נראה כיום, תפקיד שער חליפין בכלכלת ישראל, איך זה משפיע. שימו לב, הייצוא מהווה היום 40% מהתוצר, שזה המון. אז כל שינוי בשער חליפין משפיע על התוצר, משפיע על הייצוא, משפיע על התחרותיות,
לכן חשוב מאוד לראות איפה הולך שער החליפין, איך מנהלים אותו כדי שהוא לא ישפיע על התוצר. יבוא, 35% מהתוצר שלנו זה יבוא, אז זה משפיע על יוקר המחיה. כשאתה מייבא מוצרים ושער החליפין עולה, אז המחירים מתייקרים. זה גם כשאתה מייבא, יש לך תחרות מול תוצר מקומי, אז אם השער החליפין זול, כדאי לך לייבא מאשר לייצר, ואז זה פוגע בייצור המקומי. השקעות זרות, זה משפיע על כדאיות ההשקעה, כלומר, זר שמביא $100 לארץ, בהתחלה זה 4 שקלים, אחר כך כשהוא מוכר זה יוצא 3 שקלים, הוא מפסיד, אז יש לו הפסד של שינוי בשער החליפין עוד לפני שיש לו את העסקה. אז הוא צריך לחשוב אם כדאי לו לעשות זה, כמו שתקנו עכשיו דולרי, תקנו למשל את ה-S&P בארצות הברית, אוקיי? תקנו השקעה דולרית בארצות הברית, יהיה לכם 100,000 שקלים, תשקיעו ב-S&P. S&P יעלה 10%, אבל שער החליפין ירד ב10%. מה קרה להשקעה שלכם? היא לא השתנתה, היא נשארה אותו דבר. אז כאילו מה שמשפיע על התשואה זה לא רק העליות של הנכסים, אלא גם השינוי של שער החליפין. תזכרו את זה. לכן יש גם היום, יש אפשרות להשקיע בניטרול השפעה של שער חליפין. יש כל מיני תעודות סל שמנטרלות את ההשפעה של שער חליפין כדי לקבל נטו את ההשפעה של השוק.